סמי עשה את האיבנט הכי מטורף ברובלוקס, אז תצפו לסוף בשביל לא לפספס דבר. ואל תשכחו לשים סאב ולייק בשביל טונג טונג סאור. היי everyone, מה זה אומר? אני לא יודע אנגלית. אישקר, זה אומר שהאיבנט התחיל אומייגאד, כבר יצא לנו כאן קוקו פנטו גודלי. וואו, זה בצבעי הקשת. אני לא כזה רוצה את זה, את האמת, כי איש קרח. אמרו שטונג טונג סאור חוזר. אומייגאד. רגע, מי זה השחקן הזה? זה בן דוד שלי. אין לי מקום בבייס, אז הוא קונה דברים. אוקיי, תגיד לבן דוד שלך שלא יגנוב מאיתנו, אל תגנוב מאיתנו, בן דוד של איש קרח. רגע, איש קרח, האם בן דוד שלך גם קרח? האם זה רץ במשפחה? לא. אוקיי, סליחה, איש קרח, סליחה. אני ממש מתרגש לאיבנט הזה. אמרו שטונג טונג טונג סאור יחזור למשחק, אבל בינתיים אני לא רואה טונג טונג סאור. רגע, מה? יש כאן אדוונט קלנדר. מה זה אומר? שכל יום יהיה ברנות בחינם. מה? וואו. כן, זה בגלל החגים. זה משחק אמריקאי, אז הכל כאן קשור לקריסמס, שזה חג המולד. אומייגאד, סמי. תן לנו טונג טונג סאור יצא עוד אחד. היי, מה אתה מתכוון? יואו, תראו כמה טרייטים ומוטציות יש כאן. לא אכפת לי מזה, אני רק רוצה את טונג טונג סאור. היי, בן דוד של איש קרח יצא כאן את טרללה או טרללה, אז אתה יכול לקנות את זה אם בא לך. יש לך גליצ'ים. אומייגאד, כן, יש לי גליצ'ים. מתי יצא כבר טונג טונג סאור? חברים, אני לא משקר, אשכרה סמי שלח את התמונה הזאת בדיסקורד. תראו, כתוב כאן הוא חוזר, וכאן כתוב טונג טונג סאור חוזר, וכאן יש תמונה שלו. אז איפה טונג טונג סאור? רגע, יש כאן אדמין לקי בלוק. טוב, מה אתה קונה את זה בן דוד של איש קרח? טוב, תקנה את זה, לא אכפת לנו. תן לו. בסדר, תמשיך לקנות בן דוד של איש קרח, אני אקנה רק את זה כי זה נראה מעניין. אומייגאד, הטאקי בלוק הזה הופך להיות פסיכי. כתוב ריינבו טיים. אחי, האינטרנט שלי לא, יש לי גליצ'ים. טוב, אני אקנה גם קצת לקי בלוקים, ובוא נפתח אותם. רגע, בוא נבדוק את הסנטה פיוז. מה, זה לא עובד? לא משנה. זה כזה פסיכי. כן, אני יודע, זה פסיכי ביותר. אני פותח כאן את הלאקי בלוקים. האם יצא לי משהו טוב? מה, אחי, זה כאילו... בן דוד של איש קרח, אתה יכול לקחת את זה אם בא לך. כי לי לא אכפת. הוא מאוד יעריך את זה. היי, זה הפך לעניין קט. איפה טונג טונג סאור? למה הוא לא יוצא? אני לא יודע. רגע, איש קרח, אתה שומע את זה? שמעת את זה? כן. אני שומע טונג, תראו, הוא יוצא, הוא חוזר. יש כאן את טונג טונג סאור, תסתכלו עליו. הוא כזה יפה. רגע, קופינג טונג טונג סאור, אתם רואים משהו? לא. תסתכלו, זה טונג טונג סאור. רגע, הוא חוזר. כתוב כאן, ברוך הבא בחזרה טונג. אשכרה טונג טונג סאור חוזר למשחק. אני קונה את זה. אומייגאד, איזה סיקרט סופר יקר. רגע, האם אפשר לפתוח את זה וטונג טונג סאור יצא? נראה לי, איש קרח. בואי, בן דוד של איש קרח, אתה חייב לראות את זה. איפה זה? תראו, כתוב כאן אופן. אני פותח את זה. זה טונג טונג. תכניס אותי. סליחה, תחזור. תראה, טונג טונג סאור עכשיו הוא סיקרט. אומייגאד, סמי פיל 12 כפול מזל. בן דוד שלך נראה לי נרדם או יושן. אבל איזה פסיכי זה. בוא נראה את האדמין משין. זה די